אנחנו מאוד נרגשים לפתוח את כנס DM Expo 2024. הכל בזכותכם, בזכות הלקוחות שחוזרים אלינו ונשארים איתנו ונותנים לנו אפשרות לצמוח. אנחנו רוצים לעצור רגע. כי זה לא כנס רגיל שיוצא לדרך בימים רגילים. מבקשים להוקיר למי שנלחמו ונלחמים גם בשעה הזו, כדי שאנחנו נוכל לקיים איכשהו איזושהי שגרה. כי בחיים הכל עובר מטעויות, למד והשתפר מה שקולך הפנימי אומר. חייל אחד מחיל השריון שנמצא איתנו כאן, שמו עידו סומך. עידו הפגין אומץ לב נדיר כשהצליח להציל לבדו קבוצה גדולה של אנשים מפסטיבל הנובה. בשם כל משפחת DM אנחנו מבקשים לחלוק כבוד לעידו, להביע תודה עמוקה וענקית על המעשה ההירואי שלו. כל הסובב אותך. אז אנחנו נמשיך ללוות, וכל הכבוד, באמת ריגשת אותנו. Thank you.